ליאור מוצץ? בודק אם זה טוב. אבל תן לליאור את המוצץ שלו. סליחה, שקפצנו עלייך, אמא. תחזיק למעלה. זהו, קיבלת מספיק. התחושה ממש מוזרה. כמו דחייה בתוך ג'לי. ואי אפשר לצאת. תתן לו ליאורי, תודה. זהו, מספיק. כל הכבוד. הבובה שלך מאוד מתעצבנת פה. לא, די. זהו. אתה צודק. לא תעבור